אני הייתי טוב בחשבון מגיל מאוד צעיר. אז מאוד רציתי ללמוד בטכניון, וזה היה חלום גדול שלי. שלחו אותי לאבחון תעסוקתי, ובאבחון הזה אמרו לי, תשמע, היות שאתה חרש ואתה עיוור, אז אתה לא יכול ללמוד במוסד להשכלה גבוהה. אז מה אני כן אעשה? בסביבות גיל 16, בפגישה רגילה עם רופא, הוא הודיע לי שבעצם יש לי מה שנקרא תסמונת אשר. התסמונת אשר בעצם אומרת שבעתיד אני אהיה עיוור חרש ושיהיה לי חוסר שיווי במשקל. במהלך הלימודים בתואר הראשון אני גם התחרשתי. כדי ללמוד הייתי צריך גם שיעורי עזר וגם לעזר בחברים שלי. ווואלה, אני עשיתי זה בלי לראות ממטר אפילו. היום אני גם הגשמתי חלום מאוד גדול. במהלך תחרות של הקריטריון, אליפות ישראל הפרלימפית, כדי להגיע ולהתחרות באליפות אירופה באתלטיקה, יחד עם שני מלווים שלומדים כרגע בטכניון. וזאת מבחינתי סגירת מעגל הכי גדולה שיכולה להיות. יש לי חלום, והחלום הוא להגיע למשחקים הפרלימפיים. יש לי עוד חלום, שילד צעיר שיש לו לקויות כמו שלי, יראה אותי ויאמין בעצמו.